בונה, הדקת אותו. בחג החנוכה אנו מדליקים את החנוכיה רק 8 ימים, אבל בבית המקדש הדליקו את המנורה כל יום. המעניין הוא שבעוד את ההכנות להדלקת המנורה, כמו הכנת השמן והפתילה, היו צריכים לעשות רק על ידי כהן. ההדלקה עצמה יכולה לעשות על ידי כל יהודי, לא צריך דווקא כהן. המסר אלינו, כל יהודי הוא כמו נר במנורת המקדש. הנשמה היא הלהבה של הנר. נר השם נשמת אדם. התפקיד של כל אחד הוא להדליק את הנשמה שלו, וגם לדאוג ליהודים נוספים שהנשמה שלהם תדלק. אבל איך אני, יהודי פשוט, יכול להדליק את הנשמה של יהודי אחר? להשפיע על יהודי שיקפיד על כשרות, על אישה שתדליק נרות שבת, על איש שיניח תפילין, איך? אומרת פרשת השבוע, ההכנות להדלקה, זה נעשה על ידי הכהן הצדיק. הרבי כבר עשה לנו את כל ההכנות להדליק את הסביבה. לנו נשאר רק להיות מדליקים. שבת שלום.